תודה לחברת הכנסת זהבה גלאון. יעלה חבר הכנסת אברהים צרצור, ולאחריו חבר הכנסת מוחמד ברכה. חבר הכנסת אברהים צרצור, 3 דקות לרשותך, ועוד 3 דקות. 6 דקות. 6 או 3? אני מבין שמסעוד גנאים מוותר, ונתן לך את האפשרות ל6 דקות. כבוד היושב-ראש, מכובדי השרים, אין שרים, כנסת נכבדה, בשנת 1992 קמה ממשלה בישראל שעמד בראשה יצחק רבין ז"ל. באותה שנה... רק רגע, חבר הכנסת אברהים צרצור, מזכיר הכנסת, היה כרגע שר התחבורה, הוא יצא, אתה מחליף אותו, אוקיי. יש פה שר, הוא עדיין שר הדתות. נעים מאוד, כן. באותה שנה עמד ברשות הממשלה יצחק רבין ז"ל. הוא ושותפיו לממשלה דאז החליטו לשבור מוסכמות, לחולל תפנית. עמי האזור נשמו לרווחה. חלום השלום שהיה רחוק מארץ הקודש הזאת רוויית הדמים, שהיה רחוק מרחק שמיים וארץ, התקרב עד מאוד. תושבי האזור, עמי האזור, התחילו להימשש, לטעום את פירות השלום, על אף שתהליך השלום היה בתחילתו. החלום הזה נקטע באופן פתאומי. החלום הזה נרצח על ידי טרוריסט יהודי. לצערי הרב, מאז ועד היום קמו בישראל ממשלות שונות שחיו בצל אותו מעשה טרור שביצע אותו יגאל עמיר, הטרוריסט שקיים היום, שנמצא היום בבתי הכלא הישראלים, שמדבר בטלפון למקורביו ומטיף לאותה אידיאולוגיה רצחנית שהביאה לא רק לרציחתו של ראש ממשלה, אלא לרציחתו של חלום שכל האזור רצו בו ורצו שאכן הוא יתממש הלכה למעשה. לצערי הרב, ממשלת ישראל בראשותו של נתניהו הקודמת וגם שהולכת להישבע היום, על אף שיש בה מרכיבים חדשים כמו יש עתיד, ויש בה גם שחקנים ותיקים חדשים כמו חברי הכנסת של התנועה, לצערי הרב, כשעיינתי בקווי היסוד של הממשלה הזאת, גם בהסכמים הקואליציוניים, לא מצאתי בהסכמים ולא מצאתי בקווי היסוד שום בשורה שיכולה לתת לי את התקווה הזאת שאכן אנחנו נמצאים בפני עידן חדש. האם השחקנים החדשים, חברי הכנסת של יש עתיד ושריה, כמו כן חברי הכנסת של התנועה ושריה, יצליחו לחולל את השינוי, לשכנע את נתניהו ובני בריתו לשבור מוסכמות? אני מאוד מקווה שאכן זה יתקיים ויתממש. על אף העובדה הזאת, אני נאחז בקרני התקווה שביקורו של נשיא ארצות הברית אובמה בימים הקרובים אכן יביא לתחילת שינוי במצב הנוכחי, שלצערי הרב, אם הוא יימשך, הוא יביא בוודאות להידרדרות המצב עד כדי התלקחות ועד כדי התנגשות דמים שכולנו לא חפצים בה, ושאף אחד מאיתנו לא יכול להתנבאות בתוצאותיה ההרסניות. אני מאוד מקווה שהנשיא אובמה, כשיגיע לארץ ויפגש עם נתניהו ושריו, יפסיק את התפקיד של המייעץ והמתייעץ עם נתניהו, ויקבל את ההחלטה הנועזת שאכן הגיע הזמן לכפות את ההסכם המבוסס על החלטות האו"ם על ממשלת ישראל.
היות והפלסטינים, העם הערבי והעם המוסלמי כבר החליטו, אמרו את דברם בנושא השלום במזרח התיכון. יוזמת השלום הערבית, שהיא יוזמה אמיצה ונועזת, שאומרת שלושה דברים: העולם הערבי, לא רק העולם, והעולם המוסלמי, 56 מדינות ערביות ומוסלמיות מוכנות מחר בבוקר להכיר בזכותה של ישראל להתקיים בגבולות פתוחים. כל מדינות ערב והאסלאם מוכנות מחר בבוקר לנרמל יחסים עם מדינת ישראל. כל מדינות ערב והאסלאם מוכנות מחר בבוקר לפתוח שגרירויות של מדינת ישראל בכל הבירות הערביות והמוסלמיות, בתנאי אחד: שישראל תקבל על עצמה את החלטות האו"ם מאז 48' ועד היום, תקבל את העובדה שהעם הפלסטיני קיים, נושם ובועט, והוא ימשיך להיאבק עד להגשמת חלומו הלאומי בהקמת מדינה עצמאית שבירתה ירושלים הנצחית בגבולות 67'. האם אובמה באמת יהיה מוכן למלא תפקיד זה ויכפה על ישראל את האופציה הזאת שתבטיח את היציבות והביטחון והשלום לא רק באזור הזה המדמם מזה 100 שנים, אלא יבטיח את השלום, היציבות והביטחון בכל העולם בזירה הבינלאומית? כולי תקווה שאכן זה המצב. העם הפלסטיני, כבוד היושב-ראש, מכובדי יושב-ראש הוותיק של הכנסת, חבר הכנסת ריבלין, העם הפלסטיני הגיש לא מהיום את דרישותיו לממשל בארצות הברית ואמר: יש תקווה, אנחנו מוכנים להניע את גלגלי השלום, להחזיר את השלום לפסים, אבל לא בשלושה תנאים, אלא לאחר מילוי 3 דרישות פשוטות. הדרישה הראשונה: שחרור אסירים ותיקים שנעצרו לפני הסכמי אוסלו, שלגביהם יש הסכמים בין הרשות הפלסטינית לבין ממשלתו של אולמרט. אפילו נתניהו בשלבים מסוימים לפני כמה חודשים היה מוכן לשחרר חלק מהאסירים האלה. הרשות הפלסטינית היום דורשת את שחרורם של מלוא 123 אסירים, שכוללים בתוכם 105 אסירים שנעצרו לפני הסכמי אוסלו, בנוסף לאלה ששובתים רעב היום, וגם אחרים שסובלים ממחלות כרוניות כמו סרטן וכו', שעומדים בפני מצב בריאותי קשה מאוד. הם יכולים למות בכל רגע. זאת הדרישה הראשונה, שהיא דרישה לגיטימית, פשוטה מאוד, וגם אנושית, בנוסף לכך שהיא גם מדינית, שיכולה לבנות אמון בין ישראל וממשלתה שהולכת להיוולד תוך כמה שעות, לבין הרשות הפלסטינית, לבין הנשיא הפלסטיני ומדינת פלסטין שהוכרה על ידי האו"ם. הדרישה השנייה, מסיים בשני משפטים. הדרישה השנייה היא הקפאת ההתנחלויות, הבנייה בשטחים הכבושים, כולל בירושלים המזרחית. והדרישה השלישית והאחרונה היא פשוט מאוד לחזור לאותו משא-ומתן כפי שהיה או נפסק בממשלתו של אולמרט. דהיינו, הרשות הפלסטינית עומדת על כך לא לחזור למצב של אפס. היו הישגים, היו הצטברות של הישגים שצריכים להתחיל משם ולדהור בריצת עמוק לכיוון עשיית שלום אמת בר קיימא וכולל במזרח התיכון, שיבטיח לא רק את ביטחונם ושגשוגם ורווחתם של הדורות הבאים הפלסטינים, אלא יבטיח גם את רווחתם, שלומם וביטחונם של כל עמי האזור, כולל העם בישראל. תודה. תודה לחבר הכנסת אברהים צרצור. יעלה חבר הכנסת מוחמד ברכה, ולאחריו חבר